כמה אנשים פוגשים אותי היום, מה אומרים לי? אם הם בבשר היה בדור שלנו, מה היה? אם היה, באמת, באמת. שקוראים דברים היום בדור שלנו, בדור שלו לא היה דברים כאלה. לא היה, לא היה. אותו דבר היה בדור של רבי יעקב, תדעו לכם. היה פחד פחדים, מספרים שהיה עובר ברחוב, שום אישה לא הייתה נשארת ברחוב, שום אישה. כולם נכנסים בבתים, רבי יעקב עובר. כשהיה עובר, היו מסתכלים מהחלון אנשים, לראות איפה הוא דרך, לוקחים את החול הזה בפסיעה שלו, לוקחים את החול, שמים בשקית, שמים בבית, סגולה לשמירה. דרך עליו קודש הקודשים. הייתי כתוב בשם תלמידי הבעל שם טוב, שהקברות צדיקים יש להם דין של ארץ ישראל. יש להם דין של... אז כנראה הזקנות היו אומרות, אז איפה שהוא דרך, זה כמו עפר של ארץ ישראל, אז אני ארץ את זה לבית שלי. רבי יעקב היה קודש הקודשים, קודש הקודשים.